שלום, אני אדון כרטיסן, ואני עומד לספר לכם סיפור על רכבות, על אנשים רחוקים זה מזה, ועל מסילת הקסמים שהפגישה ביניהם. לכל סיפור, כמו לכל מסילה, יש גיבור משלו. זה תומאס. הוא הגיבור מספר 1 שלנו. שלום! אבל הוא קצת מאחר היום. זהו האי סודור. כאן גרים תומאס והחברים שלו. הוא נמצא בקצה אחד של העולם המיוחד שלי. בוקר טוב, תומאס! היי, ג'יימס! שלום, סוזי! היי, תתעוררי! אני אוהב לעזור כאן. אם אדון מגבעת מזמין אותי, כמובן. שבע, 8, 9, 10. מי עוד לא הבין את המסר? מתאמן במספרים, גורדון. איזה קטר טוב. אני סופר בכמה שניות אתה מאחר. מה השלט הזה אומר? הרכבת של סודור, מאוד אמינה, ותמיד בזמן. על החתום, מנהל הרכבת, אדון מגבעת. אבל אתה לא היית בזמן, תומאס הקטן. ואתה לא הבוס שלי, גורדון. עכשיו תסלח לי, אני נפגש עם אדון כרטיסן. הוא שומר עלינו בזמן שאדון מגבעת נמצא בחופשה שהוא כל כך זקוק לה. אני חושב שאנחנו יכולים לדאוג לעצמנו. זוזו מהדרך! יש לי כאן עניין לא גמור ואני רוצה לסיים אותו מהר! דיזל 10 חזר! כן, דיזל יכול לקבל 10 על עקיפות ועל שימוש בכוח. הקטר האכזר ששונא קטרי קיטור. כן, אולי אנחנו באמת זקוקים לאדון כרטיסן פה. ממש בזמן. רחוק משם, בקצה השני של העולם שלי, מעבר לימים של זמן, מעבר להר הנסתר, מסתתרת לה בתוך העמק העיירה שלי. זמן נוצץ. ככה לפעמים מתגלה סימן מכל האנשים הוא אליי מוזמן. ככה בשקט הקסם עוטף אותי, הוא בא אליי בזמן. יום הזריחה שלי דרך ענן עובר הוא אצלי, קשת צובעת את השחקים באור הזריחה שלי. ודרך אגב, אני חושב שאתם עומדים לעזור לי ולתומאס מתישהו בסיפור הזה. אם לדיזל יש עניין לא גמור, זה אומר שהצרות מחכות מעבר לפינה. זבוב מרגיז! זו זבוב! עוף זבוב! זהו זה! כדאי לך לעוף מכאן! איזה מכה! לא היית מרוכז, תומאס. יש לך מזל שהמעצורים היו שם. בשביל זה יש מעצורים, למנוע מקטרים להתרסק. מה אתה עושה בסככה, ג'יימס? האמת היא שאני מרגיש קצת עצוב, ואתה יודע שזה לא אופייני לי. הייתי שובב, ואדון מגבעת אמר לי לחשוב איך אני באמת יכול להביא תועלת. רק אז אני אוכל שוב לצאת. הוא רק רוצה שזאת תהיה מסילה טובה לקטרים. הוא אומר שאם נעבוד קשה, הוא לא יצטרך שדיזל יעזור לנו. לעזור לכם? אתם תמיד תצטרכו עזרה. בגלל שקטרי קיטור הם גושי מתכת פחדנים, עקומים, שיצאו מכלל שימוש, שלא מסוגלים לפגוע בזבוב. זה לא נכון! זה כן נכון! לא נכון! כן נכון! אני חזרתי כדי למצוא קטרית שנעלמה. מה? אני אשמיד אותה ואשלט בכם! ואז מה שישאר מכם זה גרוטאות! נכון, פינצ'י? בריון! רשע אחד! אנחנו קטרים מאוד מועילים. אתה לא תשלוט בנו ולא תשמיד אותה. לא ניתן לך. גם לא אדון כרטיסן. אני נוסע להביא אותו עכשיו.
איזה קטרית נעלמה? זהו, מת, סיימתי לצבוע. שלט הברוכים הבאים של זמן נוצץ הוא הכי יפה בעמק שלנו. אני שמח שאתה מסכים. המפה של בילי ממש עזרה. הוא אמור לחזור עכשיו, אה? אתה שומע את הרכבת סופרת לפני כולם. שלט מקסים, פאץ'. תודה. אני הסתכלתי במפה. מה מסמלים הקווים המסתוריים האלה? הם נראים כמו פסי רכבת רגילים, אבל אני לא רואה כאן פסי רכבת אחרים, חוץ מאלה שעליהם אתה נוסע. המסתורין, זה מה שהופך את העיל מופלא? טוב, אני הולך להר הנסתר. הבטחתי למר סטון לנקות לו היום את החצר. האם ברנט סטון אי פעם חייך אליך? לא, אבל הוא גם לא מפחיד את הסוס שלי. כלומר, אני לא חושב שהוא אדם רע. הוא רק עצוב, אולי. אני לא ידעתי שבהר הנסתר היה סוד שברנט חלק רק עם חברת הילדות שלו, טשה. יום אחד, טשה, אני אנהג על הקטרית הזאת ואני אקח אותך איתי. תבטיח לי, ברנט, תבטיח. אני מבטיח. הקטרית הזאת הייתה חיונית לקסם שהחזיק את העולמות האלה יחד, אבל רק ברנט ידע את זה. הלו, כאן תחנת זמן נוצץ, סטייסי ג'ונס מדברת. כן, הרכבת של 10:15 ממפלי החסידה לזמן נוצץ יוצאת בזמן. על הדבר. הרכבת של 10 לקפיצה של לוסי יוצאת עכשיו. בילי. מצאתי ציור של ילד בתא ישן במחלקת אבדות. תראה מי חתום פה, בילי. ברנט סטון. קשה להאמין שברנט יכול להיראות כל כך מאושר. לברנט היה באמת חיוך נהדר. כמה הוא אהב לנסוע ברכבות. איך אתה מצאת אותי? כבר לפני שנים מצאתי את הכניסה לפה. אבל אני לא אגלה לאף אחד. אתה רואה את המתג שם? תלחץ עליו. ניחשתי שיש משהו מסתורי בהר הזה. כן. לכל הר יש סוד משלו, פאץ'. זה לא אמור להפתיע ילד כמוך. אפשר לעזור לך, מר סטון? בטח. תעזור לי לנקות אותה. לקטרית הזאת קוראים ליידי. למה היא נעולה כאן? היא לא. כאן היא בטוחה. לפני הרבה זמן עשיתי טעות בתור האחראי של ליידי. קטר דיזל מרושע מצא אותה ואיים להשמיד אותה. הוא רדף אחריה. הוא בזבז את כל הפחם שלה. היא נסעה מהר מדי והיא התרסקה. הבאתי אותה הנה. ניסיתי לתקן אותה כמה פעמים, אבל אף פעם לא הצלחתי לפצות על הטעות שעשיתי. ואף פעם לא הצלחתי להחיות אותה, שתעבוד כמו פעם. פאץ', היא יקרה ממש כמו זהב. פינצ'י, זה ממש דומה לי. כלומר, זה יפהפה. אני על סף דמעות. בוס. כאילו אנחנו כאן? שימו לב שניכם. יש לי עבודה בשבילכם, ספודג'. השם שלי הוא ספוטר. ודודג'.
אבל אין לי זמן להגיד את שני השמות. טוב, בסדר. חזרתי כדי למצוא איזו קטרית קיטור. זה כאן. כן, הם בכל מקום. אי אפשר לפספס אותם. לא זאת שאני רוצה. היא כבר ברחה ממני פעם אחת. כל עוד היא קיימת, כל האחרים קיימים. אבל אם היא תושמד... תושמד? אמרת תושמד? בתף? כאילו בטט? כן, תושמד! יש רק בעיה אחת קטנה, כן, בוס. אדון כרטיסן מגיע והוא לא ייתן לך להשמיד. לא, הוא לא ייתן לך, לא. אני יכול לעשות מה שאני רוצה! אני אתפוס גם אותו בעזרת פינצ'י. פינצ'י! אני שונא שאת עושה את זה! שלום, מר כרטיסן. שלום, בילי. פם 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 פם. כלים יש. מנקב יש. איי, לעלות! רק ניסיתי, בילי. כרטיסן תמיד צריך להיות מוכן. זה יום חשוב, כרטיסן? היום זה יום חשוב ביותר. אני נוסע לאי סודור. זה המקום היחיד בעולם שמתאים לי מבחינת הגודל. אדון מגבעת הטיל עליי משימה חשובה. דיזל 10 חזר, ואני צריך לדאוג שהוא יתנהג יפה. תסלח לי, בילי? אני מקווה שתצליח, כרטיסן. תודה. אני צריך להיות אחראי ואמין אל תגיד לי. אכפתי מאוד. ידעתי. סליחה, מה אמרת? תודה, מובידיק. גם אני אוהב את הנצנוץ. אתה יודע, זהב באמת מתאים לך. סטייסי, איפה מצאת את הציור הזה? בתוך תא ישן. זה צויר בידי ברנט סטון כשהוא היה ילד. מישהו אמר לי שהוא עבד על המסילה הזאת, אבל הוא כבר לא עוזב את הצד השני של ההר. אתה נראה מופתע, מר כרטיסן. כן, אני מופתע. זה נראה בדיוק כמו האי סודור. אבל איך ברנט סטון הגיע לשם בלי אבק זהב? הנצנוץ הוא הדרך היחידה להגיע לשם מאז שהקטרית נעלמה. בכל אופן, באתי רק להיפרד. יש לי עבודה. מה עכשיו? כן, סטייסי. אני צריך לדאוג שהכל יתנהל כרגיל באי סודור כמו שאני מנסה לעשות כאן. כמו סטייסי, גם מאט חש בסכנה. הוא לא רצה שבילי או אני נעזוב את זמן נוצץ. היי, סמוקי, תישאר כאן עד שאני אחזור. הנה אתה. קרה משהו כאן? איזו מין תשובה זאת? אני יודע אחר. אני אחזור כמה שיותר מהר. אני צריך להתרכז עכשיו, מאט. פתאום יש לי בעיות עם הנצנוץ שלי. מאט. ביי ביי, מאט. קסם, קסם, קסם. אדון כרטיסן, איפה אתה? אני יודע שאתה גר רחוק, אבל אתה תמיד מגיע הנה בזמן. אדון כרטיסן, אתה בסדר? כן, תומאס, אבל לפעמים הכל קורה בבת אחת. אני צריך לקבל את ההוראות שלי מאדון מגבעת. המסע מזמן נוצץ נעשה מסורבל בכל פעם. באמת? אני חושב שהקרון הבריון דיזל חזר, אדון כרטיסן. כדאי שתיזהר. אדון מגבעת הזהיר אותי מפני דיזל. אל תדאג, תומאס. אני אופיע בעזרת הנצנוץ שלי בכל מקום שהוא יגיע אליו וארגיע אותו. אני מקווה. לדיזל 10 יש תוכנית, עם צביתה קטנה פה, צביתה קטנה שם, פה צביתה, שם צביתה, אני הורג את עצמי. טאשה,
למשפחה של הכרטיסן יש קטרית קיטור קטנה ומסילת ברזל משלה, ובגלל זה יש לה אנרגיה נפלאה. אבל קטר דיזל אחד רוצה להשמיד אותה, ובלעדיה העולם של הכרטיסן ייעלם. האיש עם הנצנוץ אמר לי שיום אחד מישהו מהמשפחה שלו יחזור, אבל עד אז שמור עליה היטב, ברנט הצעיר. אבל לא שמרתי עלייך היטב. אני כבר לא מבין לא מבין יותר את הקסם. בשלב הזה, הנכדה של ברנט, לילי, נכנסת לסיפור שלנו. היא חיה עם ההורים שלה בעיר הגדולה, מרחק נסיעה של כמה שעות ברכבת מזמן נוצץ. היא רואה את הקסם שלאחרים אין זמן לראות, כמו השתקפויות מקסימות של אור ביום גשום. היא עמדה לנסוע לבקר אצל סבא שלה בהר הנסתר. סבא מאוד עצוב מאז שסבתא תשה מתה, והוא אף פעם לא בא לבקר. אז אולי תצליחי לעודד אותו שם. לקחת את המתנה? הנה, זה צמיד חברות מיוחד. מותק, זה רעיון מקסים. אבל אני מעדיפה להישאר איתכם פה. אני יודעת. בואי. אני רוצה לעלות מכאן. אוקיי. בזהירות. את תמיד אומרת את זה. להתראות אחר כך. ציפור כחולה, את באה איתי לסבא. אני יודעת שאת אוהבת לטייל. רחוק משם, באי סודור, הקטרים היו עליזים, בטוחים בעצמם ונחושים לא לפחד מדיזל. רק ג'יימס, שגם הרגיש מאוד מועיל עכשיו, התלונן. גלגלים עקומים, שסתומים מעושנים. תומאס, אני הייתי צריך לאסוף את אדון כרטיסן. ג'יימס צודק, תומאס הקטן. לאסוף את אדון כרטיסן זו עבודה חשובה. חשוב זה גדול. ג'יימס הוא קטר גדול. ואתה, תומאס הקטן, קטן קטן קטן, פיצי פיצי פיצי. ואני קטר כחול וגדול שיודע הכל. קטרים מתנשאים, העדים ממש עלו לכם לראש. הנה. בוא נשאר מאחורה. אני לא אוהב להיות בסוף. גם אני לא. אסור לתת לדיזל לשים לנו מקלות בגלגלים. טובי צודק. דיזל יודע שהקטרית האבודה מהאגדה באמת קיימת. מי אבודה? איזה אגדה? על הקטרית שהקסם שלה גורם לה להיות מהירה יותר מדיזל. בגלל זה הוא רוצה למצוא אותה. אז כדאי שאנחנו נמצא אותה קודם. תשאיר את זה לקטרים הגדולים, פרסי. קטרים קטנים יכולים לעשות דברים גדולים, בייחוד אם יש להם צבע כחול נחמד, כמוני. היי, תכף תראה מה יקרה לשוויצר הכחול. שהרולד ההליקופטר המפרפר יעבור כאן. כן. טיסה שגרתית, חברים, שלום. הבוס זרק אבקת איתוש בכל מקום. בוא נתחיל לצחוק עכשיו. כן. מצטער על האבק, חברים, הייתי שמח להישאר לנקות, אבל אני חייב לעוף, להתראות. חשבת שאנחנו נראה ככה? לא. גם אני לא. אני בטוח שדיזל אחראי לזה. אדון כרטיסן היקר, איפה היית? אשתי אמרה שהיא מוכרחה לצאת לחופשה קצרה. נתקשר כדי להיות בטוחים שהגעת. שלך, אדון מגבעת. אדון מגבעת. איפה היית? אחר צהריים נהדר. זה בהחלט כבוד, אדוני, כמו המשפחה שלי לפניי.
או, ומה שלום גברת מגבעת? כן. להיזהר מדיזל, בהחלט. לשמור על הבריאות של הנרי, בוודאי. 3 האלפים, בטח. אנגלית, אזרחות ומתמטיקה. כלומר... אני אהיה אחראי, אמין וממש אכפתי. בטח. אני מאוד מקווה שיהיה לילה נעים. ונתכונן ליום עבודה קשה מחר. כן. תודה, אדוני. אז מי הפיל את הכדור, אה? הנה אתה. מתחשק לי עכשיו לשתות שוקו. אתם רוצים לשתות איתי? לא? אז מה אתה כן רוצה? לצאת החוצה לשחק? אני יכול להבין את זה. מה אתה אומר? תגיד לי, למה אתה מרביץ לו כל הזמן? אתה יוצא עכשיו להפסקה. זה צריך להיות קצת מתוק יותר. אוקיי, פינצ'י, כף של רוח קטנה שכמוך, שיהיה לך בתיאבון. זה מעולה. אני לא מאמין, זה דיזל. דיזל, אוי לא. שלום פחדנים, יש לי תוכנית, אתם לא חלק ממנה. אתה לא יכול לתפוס אותי. מאבד את הקסם, אה? בדיוק בזמן. עכשיו איפה הקטרית האבודה? לא תמצא אותה כאן. אתה לא מספיק חכם כדי לעצור אותי? כן, אני מספיק חכם. לא, אתה לא. זה... תהיה בטוח, זה סוכר דיזל. ואם אני אזרוק את זה למנוע שלך, זה ישתק אותך לתמיד. תהנה מהלילה הזה, פחדן, כי אתה לא תאהב את מחר. וגם לא השורה של קומקומי הפח האלה. תשתקי, פינצ'י. אדון קרטיסן, מה קרה לנצנוץ שלך? אני לא יודע, תומאס. אני אצטרך לישון על זה. על הנצנוץ שלך? לא, תומאס. על הבעיה שגרמה לו להתקלקל. אבל מר קרטיסן, בלי הנצנוץ שלך ובלי הקטרית האבודה לא תוכל לבוא הנה יותר כדי לעזור לנו. אני אפתור את הבעיה. אתם תחזרו לישון עכשיו. לך קל להגיד את זה. קסם, אבק זהב, מסילה, נצנוץ, מעצורים, קטרית עבודה. המשפחה אמרה לי שכל עוד יש מסילה תהיה הרמוניה, כל עוד יש לך אבק זהב תהיה אנרגיה. אין סיבה לדאגה. כן, ברור. למה
מה לא בסדר עם המסילה ולמה? העולם שלי בסכנה. אני חייב למצוא עוד אבק זהב. למחרת בבוקר מאט נסע עם בילי ברכבת לתחנה של העיר הגדולה. מאט היה בטוח שלילי תוכל לעזור לסבא שלה ושיחד הם יוכלו לעזור לי. אבל רק אם לילי תפגוש קודם מישהו מיוחד בתחנה של זמן נוצץ. שימו לב, הרכבת להר הנסתר תצא מרציף מספר 3. תחנה האחרונה, ההר הנסתר. הרכבת לזמן נוצץ תצא מרציף מספר 4. זמן נוצץ, רציף מספר 4. אתה בטח לא יודע איפה נמצא רציף מספר 3, נכון? אתה יודע. אתה בטוח? כנראה שכן. אני מודה לך. מאט היה מרוצה מעצמו. הוא העלה את לילי לרכבת הלא נכונה, אבל הוא ידע שהוא עשה את זה מהסיבות הנכונות. הירח מחייך אל כולנו מלמעלה, הוא מרגיש שזה מצחיק כל מה שקורה לנו, כי כל יום הוא קסום, אבל לא בעינינו, זה מה שהוא מרגיש. זה מה שאני ארגיש כשאתה תחייך, ארחף באוויר, אתמלא חום ואושר, זה מה שהוא מרגיש. יותר שמאלה. לא, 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 יותר ימינה. יותר למעלה. הנה ג'יימס, כבר לא מגרד יותר? לא, עדיין מגרד. היי, מר כרטיסן, למה אתה נראה כל כך עייף? זה בגלל שאני אדום? דיזל אומר שאדום זה צבע מאוד מעייף, אבל אדום נראה כל כך נחמד בשלג. זה לא בגללי, נכון? או לא, מה פתאום, ג'יימס? אני חושב שצבע אדום זה מקסים. יופי. כמו הנצנוץ שלי. לפחות הוא היה כזה, והוא עוד יהיה כזה. אני מצטער, ג'יימס. אני הולך לחפש משהו חשוב בתחנת הרוח. תחזור לעבודה, ג'יימס. בסדר, מר כרטיסן, בהצלחה. מה קרה? איפה תחנת הרוח? היא אמורה להיות כאן. עכשיו כבר לגמרי איבדתי את חוש הכיוון שלי. עכשיו אבק הזהב שלי באמת נגמר. ואם אני לא אמצא מהר דרך לעשות עוד, אני יודע כמה נוראית תהיה התוצאה. ראיתי את זה בחלום שלי בלילה. המשפחה שלי לא אמרה לי מה לעשות במקרה של משבר אבק זהב. אם לא תצליח לזכור את הרמז, הם אמרו, תוכל להיעזר בתחנת הרוח. אבל איפה תחנת הרוח? ומה הרמז הזה? תחייכו קטרים, זה יום מקסים. הוא לא מקסים, כי מר כרטיסן לא נמצא בתחנת הרוח, בדקתי. אני חושב שהנצנוץ שלו נעלם לגמרי. גם הערובה שלי לא מוקסמת, היא חנוכה מעשן.
העשן המלוכלך של דיזל הרשע, אה? ודיזל מחפש את הקטרית האבודה. ואם הוא ימצא אותה, זה יהרוס את כולנו. מה, אפילו קטר גדול כמוני? כן, גורדון, אפילו אותך. תגיד את זה, אל תשפריץ את זה, תומאס. יש לי עדיין אבקת איתוש בערובה. עכשיו אני הולך לחפש את אדון קרטיסן. בואו נחזור לעבודה, זה מה שהוא היה רוצה. בוא נעשה תחרות, תומאס. מצטער ברטי, אני לא יכול היום. אני צריך להיות קטר מאוד מועיל ולפתור כמה תעלומות. זאת אומרת שאני מנצח. טוב, אולי ביום אחר. מה זה? מה זה? שמתי לב ששכחת את כובע החשיבה שלך. נסה את אלה במקום, הם טובים למוח. יצאתי לדייג ארנב. היי, היי, היי. כמה שהוא מתחשב. פרה? דירה? מסטיק? פלסטיק? מעניין אם זה רמז. אני אטעם את הסלרי. סולת? מעלית? משחת שיניים? חוף הים? חוף הים. בטח. ברור, זה. צריך למצוא פעמונית. יש לי שיחה לעשות. זה קיץ ואני מרגיש טעיתי, ענן מסתיר טעות שעשיתי, עליתי על גל שלא שייך לי, חיים קלים. לא, חשבתי שאני יכול לתת הכל למישהי, אני מרגיש נגמרתי, קלקלתי ופישלתי, נעלמתי כבר. אולי ילך לשחות בקיץ אל גברת יפה וטובה וגם קול. חשבתי שאני זה הצדפון. יכול לתת הכל למישהי. הלו? ג'וניור? ג'וניור זה אתה, נכון? דוד קרטיסן? אתה במערה או משהו? זה קו קצת משובש. ג'וניור, מה, איפה אתה? אני נמצא בגן עדן. פשוט עליתי על ענן 9 ואני שם. ג'וניור, תקשיב לי. אתה מוכרח להגיע אל האי סודור עכשיו. עכשיו? אבל אני מחכה לגל המושלם. לא, אתה בא הנה. מוכרחים למצוא את המקור של אבק הזהב של המשפחה. אבל מה המקור? זאת הבעיה, ג'וניור. אין לי מושג מהו. גם אבק הזהב שלי כמעט נגמר, דוד. מה? אז קודם לך לתחנת זמן נוצץ. בחדר האיתות, בקופסה, מתחת למדרגות, תמצא את משרוקית החירום שלי עם אבק הזהב שעוד נשאר לי. תחזיק את זה אצלך, ג'וניור, לא לדבר על מעצורים עם אף אחד. מעצורים? הקו הזה ממש נורא. הלו? הצדפון שלי לא עובד כמו שצריך. ג'וניור, אתה חייב לבוא לכאן מהר. אני סומך עליך, בחור. הלו? לא שווה שום דבר. זמן נוצץ? מה זה אומר? אתה רוצה שאני ארד כאן? אין פה אף אחד בכלל. למה הבאת אותי הנה?
איי, זה ישיר סימן. אופס! דודה עדנה, אולי זה כאן. היי, עוגה. זאת לא עוגה. איזה חמודים! 6... אופס, 5 פסלי זכוכית. הלו? וואו, כבר מאוחר, אני צריך לחזור לעיר, אני חייב להגיע לדוד שלי. היי, מי את? אני לילי, מי אתה? אני ג'וניור. הפלתי אולי משקפי שמש כשבאתי הנה? אין לי מושג. נו טוב. אני אשתמש ביותר חומר הפעם. ביי לילי. מה זה החומר הזה? הקסם נעלם. למה לקחתי את אבק הזהב כמובן מאליו? אני חסר אונים בלי אבק הזהב שלי. מה המקור של אבק הזהב שלי? מי זה שם? תומאס, זה אתה? אדון קרטיסן! אדון קרטיסן! תומאס? אדון קרטיסן! איפה אתה? תומאס? איך אני אהיה מסוגל להגיד שאני באמת מועיל עכשיו? תסלחי לי, את לילי? כן. וואו, היי, אני סטייסי ג'ונס, אני המנהלת כאן. סבא שלך כבר די מודאג. כנראה עלית לרכבת הלא נכונה. כדאי שאני אקח אותך להר הנסתר. תודה. סטייסי, את הכרת את סבתא שלי? אמא שלי הכירה אותה. היא אמרה שטשה הייתה רקדנית נהדרת. אני חושבת שסבא אהב לקרוא לסבתא ליידי. ליידי? כן, שמעתי אותו אומר את השם הזה כשהם דיברו. הלוואי לא משנה. אי אפשר לפספס את זה. סטייסי, אני קצת מתרגשת. טוב, יכול להיות שגם סבא שלך מתרגש. עבר הרבה זמן מאז שראיתם אחד את השני. תודה רבה! שלום ברנט. סטייסי? שלום לילי. היי סבא. שיהיה לך ערב נפלא ברנט. תודה סטייסי, גם לך. סטייסי? אמרת הלוואי הלוואי. כן. הלוואי שתחזרי לבקר אותנו מחר בזמן נוצץ. אם סבא שלך ירשה. סבא, זה צמיד חברות. סבתא לימדה אותי איך להכין צמידים כאלה כשהייתי קטנה. זה בשבילך. תודה, לילי.
כשצליל הקסם של ליידי הדהד בלילה על ההר הנסתר, הקטרים בסודור לא הפסיקו לדמיין אותה במחשבות שלהם. תומאס, אני חשבתי, איך מר כרטיסן מגיע הנה? בעזרת אבק הזהב. אבל אם יש קטרית אבודה, אולי יש גם מסילה אבודה. המסילה של מר כרטיסן. המסע נעשה מסורבל בכל פעם. זה מה שאדון כרטיסן אמר לי. הוא דיבר על מעצורים מתוך שינה. מעצורים נמצאים בסוף המסילה. אני חושב שככה הוא מגיע הנה, על מסילה סודית. ששייכת לקטרית האבודה. פרסי, אתה ממש חכם. הגלגלים שלי מתחילים לרעוד. אני חושב שדיזל נמצא בסביבה. אני מצטער חברים, דיזל שמע כל מה שאמרתם. לא! אני אסע אחריו לראות מה הוא יעשה. כדאי שאתם תמשיכו לחלק את הדואר. אתה ממש אמיץ, טובי. לדיזל לא אכפת מקטר זקן כמוני. הוא חושב שאני חסר תועלת. עבד על המסילה כאן במשך כל היום. מי רוצה לעבוד כל היום בכלל? הנה הוא. שלום, שלום! תצטרפו למסיבה, ספונג'. איזה כיף! נפלא! תהיה לנו מסיבה! אני אוהב מסיבות. אצל מי הבלונים? אתה לקחת אותם. מה פתאום? אתה אמרת מה פתאום? אתה לקחת אותם. תצטרפו למסיבה שנגמרה. בדיוק כמו שהמסילה הקסומה של חבורת הפחדנים עומדת להיגמר. נעלמה, כמו הקטרית האבודה והמעצורים שמובילים אליה. אז מה אתה מתכוון לעשות? כן, זאת שאלה טובה. הגיע הזמן לכבות את האורות של חבורת הפחדנים הזאת. זאת עבודה בשביל הבוס! אני חייב לעכב אותו, להסיח את דעתו. זה הקומקום הזקן! תמחצו אותו! פינצ'י, רוצה לעלות לשם! פינצ'י, אני שונא שאת עושה את זה, פינצ'י! יופי של הצגה. בוס, אתה התכוונת שהגג יקרוס פנימה? כלומר, עד הרצפה? אני תמיד מתכוון למה שאני עושה, קטרים קוטרים. התוכנית של דיזל השתבשה, אבל הקטרים היו על המסלול הנכון. לא ראיתם עוד קטר כה מקסים, תשאלו את הקרונות הם יודעים. עובד במלוא המרץ בכפר או בהרים, הוא תומאס הקטר הכי מקסים. לא ראיתם עוד קטר כה פעיל, אבל כך אמר שתומאס יעיל. יש עכשיו לתומאס מקום פרטי שלו, לא ראיתם עוד קטר חרוץ כמותו. הוא אחד, הוא כה מיוחד, הוא תומאס הקטר. לא ראיתם עוד קטר מקסים כמותו. בוקר טוב, הנרי. מה קרה? יש לי כאב דוד. ואני אוסף 1, 2, 3, 4, 5, 6 קרונות של הפחם המיוחד של סודור בשבילך. תודה, תומאס. פחם מיוחד יגרום לי להרגיש הרבה יותר טוב. הלוואי שיכולתי לגרום גם לאדון כרטיסן להרגיש יותר טוב, בזה שהמצא אותו. שלום, תומאס וחמשת קרונות הפחם. 5? אבל אמורים להיות לי 6. שלום, פרסי. תומאס, דאגתי לך. ברטי אומר שאיבדת קרון פחם היום. כן, הוא נעלם כשהייתי ליד המעצורים, בכניסה למערה הקטנה. אולי אלה המעצורים שמובילים אל המסילה הסודית. והמערה היא בעצם הרציף של הקטרית האבודה. כן. פרסי, אתה תגן על המעצורים האלה מפני דיזל. מה? ואני אמצא את אדון כרטיסן. אני? למה אני? כי אתה קטר אמיץ, פרסי. שכחתי.
שלום, אדון פחדן. זוכר אותי? לשמן עם המגבעת לא יהיה שימוש בך כשאתה נראה ככה. אני רואה ששכחת להביא את הסוכה. איזו רשלנות. תגיד שלום לפינצ'י. אוקיי, אדון פחדן, אני יודע על המעצורים. זה מה שראיתי בחלום, זה מתגשם. העולם שלי מתחיל להתמוטט. ואני יודע על המסילה הקסומה. וכשאני אמצא את הקטרית הזאת, אתה וכל הגרוטאות האלה תהיו שייכים לעבר. עכשיו תגיד לי, איפה המעצורים האלה? עכשיו! יש לך 10 שניות. 10 9 8 7 6 5 4 3 מאוחר מדי דיזלה! יכול להיות שאתם שמתם את זה? כנראה ידעתם שאני אגיע. אני מודה לכם מאוד. תחנת הרוח כאן. לזה אני קורא יופי של נחיתה. זה בטח הרמז שמוביל למקור של אבק הזהב. תמלא פחמי קסם בהר, והליידי תחייך, ותראה את המערבולת מסתובבת בשמיים. לאן נעלם הכל? אז בוס... למה נתת לכרטיסן הפחדן לברוח? כן. כן. עשיתי את זה בכוונה. אתם יודעים, בחנתי אותו כדי לראות אם הוא יכול לברוח. שקרן פעמיים. לשקר אין רגליים. יש רגליים. יש לו רגליים? כן. בסדר, נגמרו המשחקים, ספונג'. הגיע הזמן לשיעור הבא, אני קורא לזה איך להפסיק להיות טיפש. זה יהרוס לי את הטיפול פנים. את בטח לא יודעת לטפס. רואה? איפה למדת את זה? בסולם החירום. היי, אני פאץ'. אני לילי. אתה גר כאן? כן, ההורים שלי מנהלים את הרובות. בוקר טוב, פאץ'. בוקר טוב, מרסטון. אני רוכב לזמן נוצץ. לילי יכולה לבוא איתי? אני אשמח מאוד. כן, למה לא? כן? למה לא? תחזרי עד השקיעה, לילי. רוצה גם לבוא? אני כבר לא נוסע לשם. ביי, סבא. טוב, יצא לך כבר לרכוב על סוס? לא. רציתי לרכב מכאן. נעקוב אחרי קווים מטושטשים שראיתי במפה. הם כמו פסי רכבת, רק בלי מסילה. ליידי שלי, מה אפשר לעשות? הכל נראה פשוט יותר כשטשה ואני היינו ילדים.
ג'וניור? לילי! כבר חשבתי שאני לא אראה אותך. מה זה כחול, ירוק ואדום שעושה ביפ ביפ? ציפור, וזה ציף ציף. לא, רכבות מדברות. ואני הולך לראות אותן ואת הדוד שלי באי סודור עכשיו. רק התעוררתי ואני קצת ממהר. רוצה לבוא גם? אנחנו נוכל לחזור עד השקיעה? אני מקווה. אני רוצה לחזור לים. מה אתה אומר, מה? אוקיי. טוב, אז... זה מכאן. נעלה מכאן. נעלה? אבל אנחנו שניים. מילא. נצטרך להשתמש במה שנשאר מאבק הזהב. לא נורא, בקרוב יהיה עוד הרבה. אני יכולה להביא את זה לסבא? אין בעיה. אני אעשה את זה בשבילך. מוכנה? קדימה! אתה גדול יותר. אולי את קטנה יותר. אני מתאים את עצמי לסביבה החדשה שלי. זה המקום היחיד שבו זה קורה לי. וואו! קופצני, אה? איפה אנחנו? במסילה של הדוד שלי. מסילה קסומה? ככה אומרים, זה במרחק של הרבה קילומטרים עד לאי. אבל... אני חושב שעוד מעט נגיע לסוף המסילה. היא תיעלם כמו הקטרית. איזה קטרית? הקטרית שנסעה על המסילה הזאת. דוד שלי ואני אף פעם לא ראינו אותה. אנחנו לא יודעים מה קרה לה. היי, מה זה עושה שם? מוכנה לילי? הנה המעצורים. מה זה כאן? זה כמובן האי סודור. מכאן. אוי, לא. מה קרה? אני חושב שאני אלרגי לדשא. איזה מזל שאני אוהבת לטפס. שלום! מה זה הרעש? אמרתי לך, הרכבות מדברות. אנחנו פשוט רחוקים מדי. בוקר טוב! מעניינים! אני, קלרבל, הנה אדון כרטיסן. מצאנו אותו. תראה, הוא בא אנחנו שם. צריכים ללכת מכאן. אני לא מאמין, זה ג'וניור. ג'וניור! זה תומאס. תומאס! נו, אל תראה מופתע, נכון שלא ראית אותי מאז? אתה מילאת את הערובה שלי בזיקוקים. היי, אז צחקנו קצת. אתה צחקת. אתם מנהלים שיחה. היי, שמת לב. לילי? תומאס? תומאס? לילי. טוב, איפה הדוד שלי? היי. שלום לילי, ברוכה הבאה לסודור. בואי לילי, על רכבות אני מרגיש כמו בבית. אני, קלרבל, אני אשלח את פרסי להביא אתכן. שמענו. מה קרה? יש לי קצת בחילה. מה זה נוצץ בתחנת הרוח? תראי לילי, הנה הדוד שלי. אדון כרטיסן! אדון כרטיסן! תומאס! איזה מזל שאתה בסדר! בואי לילי. היי, מה העניינים? נהנה מהשמש? לא ג'וניור, תודה. למען האמת, נחתתי כאן אחרי שברחתי ממפלצת מתחתית. ג'וניור, איפה היית? הנצנות שלך חזר, אדון כרטיסן? הוא עוד לא חזר, אבל יש לי רמז למקור. תמלא פחמי קסם בהר. אוף!
נכון מאוד. תקשיב, אתה נראה היום. אולי נשיג עוד אבק זהב. כי מה שהיה נגמר, ואז אני אחזור לחוף הים, ואתה לזמן נוצץ. ג'וניור, אני רוצה שתקשיב לי ואני רוצה שתשים לב הפעם. אני אענה. הלו? לא, זה האחיין. תמיד את הטלפון. מי זה? הלו, יקירי. לא. הוא נמצא כאן בסביבה. כן, אדון מגבעת. לא, הוא רק רצה להיות חברותי. לא, כלב הוא לא. בוא נגיד שהוא גור כלבים שצריך מאמן קשוח. לא, אין מה לדאוג, אדוני. להתראות. דוד, תכיר את לילי. היא באה לבקר את סבא שלה. שלום, לילי. שלום. ג'וניור? ג'וניור? ג'וניור, מה אתה עושה שם? תרד! יש רוח חזקה! היי, זה ממש כמו בלונה פארק! תן לי רק עוד שנייה אחת! עוד שנייה בדיוק אתה תעוף ותסתבך בצרה! האחיין של האדון הפחדן. או לא, התיק של הים. אתה לא גולש לשום מקום, פחדן נודניק. באמת? שים לב. מחזיק חזק, כלבלב שכמוך. דיזל חטף אותו. מה עומד לקרות לג'וניור עכשיו? בני המשפחה שלי רגילים לחלץ את עצמם מצרות כאלה. בדרך כלל. אני לא יודע מה הפירוש של בדרך כלל, אבל זה נשמע מאוד מאוד ארוך. איפה לילי? אני לא יודע. מצטער, מרסטון. היא לא הייתה בתחנה כשבאתי לקחת אותה. זה בסדר, פאץ'. נמצא אותה. אל תדאג. אני אמיץ. תומאס אמר שאני אמיץ, אז אני אמיץ. זה לא קל להיות אמיץ. אני לא מאמין. הנה ספוטר ודודג'. אוי, הם מצאו את המעצורים. מה יהיה עכשיו? סלח לי חבר, אני רק רוצה לעבור. תודה. זה שום דבר. זה לא היה שום דבר. אלה בטח המעצורים שדיזל חיפש. אנחנו אמורים לעבור דרכם? לא אנחנו, אתה. לא אני, אתה. זאת עבודה בשביל הבוס. נגיד לו מחר. כן, מחר זה טוב. כדאי שיחזור מהר ואזהיר את תומאס. עשיתי כל מה שיכולתי כדי שלילי תהיה במצב רוח טוב. ידעתי שהיא מודאגת כי היא איחרה לחזור לסבא שלה. מר כרטיסן, הייתי אמורה לחזור עד השקיעה. את יודעת, סבא שלך יכול אולי לנחש איפה את. באמת? בטח, כי אני חושב שהוא היה כאן פעם, בעצמו. ואם הוא יכול לעזור, כדאי שיהיה מהר. לא אמרתי את זה לג'וניור, אבל בקרוב הוא יהיה חלש כמוני. ג'וניור אמר שפעם הייתה קטרית שנסעה על המסילה הקסומה, ושנוכל לחזור לזמן נוצץ אם רק נמצא אותה. הקטרית הזאת נעלמה, ומאז לא ראו ולא שמעו אותה. יש לי משהו להגיד לך. שמעתי שריקה של רכבת שנשמעה כאילו מההר. מההר? עכשיו נזכרתי בחלק נוסף של הרמז.
תמלא פחמי קסם בהר, והליידי תחייך. אבל אנחנו צריכים עוד מידע, לילי. וסבא שלך יעזור לכולם, אם הוא רק יאמין שהוא יכול. ליידי? היא יכולה לשרוק. שמעתי אותה. כן, גם אני. זה בגלל שיש בה קסם. זו בטח המפה של המסילה הקסומה. אבל האנרגיה של המסילה נחלשת. הרגשתי את זה כשרכבתי עם לילי. רכבנו על האדמה מעל המסילה. המסילה זקוקה לליידי. ואני לא יודע מה הסוד המיוחד. ואני צריך לדעת דווקא עכשיו. בגלל לילי? כן, בגלל לילי. תומאס, אנחנו חייבים להחזיר את לילי לסבא שלה עכשיו, לפני שדיזל ישמיד את המסילה. אבל לילי לא יכולה לחזור בלי אבק זהב. לא בלי הקטרית האבודה. רגע. רגע? תומאס, מוכן לקחת את לילי? דרך המעצורים? אבל מה אם אני אסע על המסילה והגלגלים שלי לא יעבדו? ואם הם יעבדו? אבל מה אם... כן. אם יהיה חשוך? לא להרבה זמן. וקר? אולי. ואיך אני אחזור בחזרה? אני סומך על קטר מועיל שכמוך שתמצא דרך. אז אני אנסה. אני מבטיח להחזיר אותך הביתה לסבא שלך, לילי. אחריי, חבר. זאת הדרך לנווה מעצורים. ממש כמו טיול בפארק. אנחנו עוברים, לילי. מפה אתה ממשיך לבד, חבר כחול. יוהו! קטרים קטנים יכולים לעשות דברים גדולים. באמת חשוך כאן וקר וקופצני, אבל אני לא פוחד. הנה קרון הפחם שנעלם. קרון פחם? תמלא פחמי קסם בהר. זה חלק מהרמז למקור של אבק הזהב. ולילי, ככה מייצרים עדים, ממלאים את הקיטור בפחם. עלינו אפשר לסמוך שנעזור לאדון קרטיסן. אנחנו חוזרים לקחת את קרון הפחם. מעצורים? קרון פחם? אנחנו מתחילים לפתור את התעלומה, לילי. אתה באמת קטר מועיל, תומאס. לילי, איפה אנחנו? בהר הנסתר, תומאס. אני חושב שיש לי קצת סחרחורת. אני לא יכול להמשיך. הגלגלים שלי לא נותנים לי. אז אני אחזור, תומאס, מבטיחה, אבל אני צריכה למצוא את סבא. הרוח מתחזקת כאן. קרון הפחם נשאר מאחור. איפה סבא? תוכל לקחת אותי אליו? קדימה. פאץ', מזל שאתה כאן. גלגלים תעצרו! סבא! לילי, אני שמח שאת פה. יש רכבות מדברות על אי אחד, ואמרו לי שהיית שם כנראה. אבל מר קרטיסן מאוד חולה, וג'וניור בסכנה, ואני השארתי את תומאס לבד. תעזור לי. אני רוצה, לילי, אבל שום דבר לא עובד.
אז זאת הקטרית שהלכה לאיבוד. עכשיו נוכל להחזיר את מר כרטיסן ואת ג'וניור בשלום. היא לא מייצרת עדים. ניסיתי את כל סוגי הפחם שבעמק. ליידי, זה השם שלה? כן. קול, פחמי קסם מהאי סודור. זה מה שליידי צריכה. פאץ', יש קרון פחם במעלה ההר. אתה יכול להביא קצת? בטח שאני יכול. מצטער לילי, מצטער דוד, לא הייתי כל כך מה שזה לא יהיה, אחראי ימין ומאוד אכפתי, אבל אני אהיה! אני אהיה! ג'יימס! אהה! אז גם אתה איבדת את הנצנות שלך, אה? ביי ביי, פחדנים! זה נגמר. התגוננו! ג'וניור, מה נעשה? נחשוב על משהו! זהו זה! אני אמצא לך עוד לילי, אני מבטיח. אבל אם אני יכול לעזור איכשהו, זה עכשיו או לעולם לא. אני חייב להשתמש בחומר עד הסוף. אתם מוכנים? לא, אנחנו לא. ג'יימס האמיץ, קח אותנו מכאן. עכשיו אנחנו מוכנים. לאן הם נעלמו? איזה כיף. ביי ג'יימס. ביי ג'וניור. אני מקווה שאתה לא כועס, אבל העיקר שחזרתי. ג'וניור, אין לנו יותר אבק זהב, אני צודק? לגמרי. היי, זה יום נהדר. כלומר, זה לא טוב, אבל זה לא עצוב. לא, זה עצוב. אבל תראה שיהיה טוב. גם סבתא טשה אהבה את ליידי כמוך? היא נסעה עליה? סבתא אהבה אותה כי אני אהבתי אותה. אבל היא אף פעם לא נסעה על ליידי. אני לא תיקנתי אותה בזמן. בואי! האנרגיה חזרה למסילה. ליידי שלי, האורות ירוקים לכבודך עכשיו. ניצחת פעם. טשה הייתה אוהבת את זה. כן, מאוד. והיא הייתה שמחה שאת איתי עכשיו. ברנט,
נמצא בתוכך. מצאת אותה! והיא פשוט יפהפייה! אנחנו על היסודו! תעצור סבא, תעצרי ליידי. שלום ג'וניור. שלום כרטיסן. מר כרטיסן, תכיר את סבא. אני שמח שמצאתם את הדרך חזרה. ג'וניור, אתה מבין מי נמצאת כאן? הייתי אומר שזאת קטרית יפהפייה. אז זאת הקטרית! אנחנו שמחים שאת פה. עכשיו נוכל לחזור לזמן נוצץ. ג'וניור, לא נוכל לחזור לזמן נוצץ בלי אבק הזהב. בלעדיו, הקסם לא יפעל. הנה הגרוטאה הכחולה, ותראו עם מי הוא נמצא. ספונג', קדימה להרוס. לא, תעשה את זה בעצמך. אנחנו לא אוהבים אותך. כן, באמת. אמת ויציב. כן, מה זה אומר? אין לי מושג. מאיפה הבאת את זה? תסעי ליידי, מהר, ואני אעזור לך. גם אני כאן, ליידי. אני לא אאכזב אותך יותר. מי צריך אתכם, ספונג'? תיזהר מהגשר, זה מסוכן מאוד. מה קרה? ליידי! לקטרית קוראים ליידי! היא חלק מהרמז למקור של אבק הזהב! עכשיו אני אתפוס אותך, ברנטסטון! לא, אתה לא, כי הקסם שאתה לא מאמין בו, דיזל, ישבור אותך בסוף. אתה יכול לרוץ, אבל לא להתחבא. נכון, פינצ'י? פינצ'י רעבה! היי, תתרחק! קדימה, ליידי. אני מגיע, גרוטה! תיזהרו! הנה אני בא! תתכופפי, פינצ'י! אני אוהב שהאוכל מעלה עדי! אתה די מהיר בשביל גרוטה! ליידי, זה גם הזמן הנוצץ שלך. אני מקווה. קדימה, ליידי, קטרים קטנים יכולים לעשות דברים גדולים. כל הכבוד, תומאס. תודה. מה זה צריך להיות?
קומקום! חתיכת פח! חוטה! נו טוב, זו בדיוק העונה לצאת לשייט. אבל אדון כרטיסן, עדיין לא השגת את אבק הזהב. אני חושבת שהוא ישיג בקרוב. רגע אחד. ותראה את המערבולת מסתובבת בשמיים. מערבולת, כמו הפתיתים הצבעוניים שהיו ליד ליידי כשהיינו על המסילה. יש לזה המשך? בטח שיש. בשמיים. בפירוש. שם מים. לילי, שימי את הפתיתים בתוך המים. קדימה, לילי. תזרקי את זה למעלה. בבקשה. מהר. עכשיו, לילי? אבק זהב! אבק זהב! אבק זהב! ליידי, את קטרית מאוד מועילה. וכשעוזרים אחד לשני, הקסם מתעורר לחיים אצל כולנו. קדימה, מאט. בוא נטייל. לילי, כשאני מבטיח, אני מקיים. הנה. מתנה. נו, אז מה אנחנו עושים? כלומר, אתה לא רוצה לחזור לך לחופש? לא? טוב, אולי רק לחופשה. אני מוכן לעבוד. יש לך עבודה? אתה יודע, ג'וניור, יש מסילה פה. ועצי דקל? 10. ושמש? כמה שתרצה. לקחתי, מה הדרך? זאת הדרך. הלו? או, כן, אדון מגבעת. אתה בדרך חזרה עכשיו? איזה חדשות, אני אחכה לך ליד הסככות. כן, אדוני. הכל נמצא בשליטתנו. להתראות. טוב, נתראה בזמן נוצץ. הנה סבא. אני רוצה שזה יהיה שלך. כמה מתוק מצידך, לילי. היי, תני לי את הציפור רגע. זה יהיה גם שלך. עכשיו נזכור את הזמן הנוצץ שלנו יחד לתמיד. שיהיה לך יום מקסים.
וכך הגענו לסיום השמח של הסיפור שלנו, והגיע הזמן שכולנו נחזור הביתה, ממש כמו תומאס. לא ראיתם עוד קטר כה מקסים, תשאלו את הקרונות הם יודעים, עובד במלוא המרץ בכפר או בהרים, הוא תומאס הקטר הכי מקסים. לא ראיתם עוד קטר כה פעיל, הפקח אמר שתומאס יעיל. יש עכשיו לתומאס מקום פרטי שלו, לא ראיתם עוד קטר חרוץ כמותו. הוא אחד, הוא כה מיוחד, הוא תומאס הקטר. לא ראיתם עוד קטר מקסים כמותו. a sign that points just round the bend to a place you will find, covered in clover. The magic comes over you, showing up right on time. This is your shining time, climbing through stars to your own cloud nine. Soft strokes of lightning paint the skies brightening up all your shining time. Feel the golden sun and your heart will soar, knowing all at once you've been here before, wandering through stories of your childhood memories, calling you back once more. This is your shining time, climbing through stars to your own
you in shining time. Climb aboard, we'll take a magic journey. Wondrous worlds await you down